ספינה בלב ים או ברגל במדבר, בלי בית אלא רק תחנות מעבר, כשמאחור חורבן ומוות מקדימה שערים. ככה עברו 2000 שנות גלות על היהודים. פוגרומים ברוסיה, גירוש ספרד, רדיפות באתיופיה, אין יהודי שלא נדד. בלי מולדת, בלי בית, בלי כסף בכיסים, בכוחות עצמנו מתפללים לניסים, עם חלום להשתקע, לא להיות נפלט, להקים לנו ארץ, למצוא לנו מקלט. סבתא שלי עברה שואה ולא חדלה להתפלל להגיע הביתה לארץ ישראל. נתקלנו בחומות של בטון ואדישות, עומדים מן הצד שנתנו לנו למות. החזרת ספינות לאירופה, הספר הלבן בטענה שבאירופה לא באמת כזה מסוכן. אחרי כל השנים בהם גורשנו באלימות, נשבענו כך לא תיראה היהדות. לעולם לא עוד, זה עוד לא כאן. השבועה לא עומדת במבחן הזמן. מתי החלטנו לשתוק כשאנשים מתים? עם ישראל שכח מה זה להיות פליטים. לעולם לא עוד, זה עוד לא כאן. השבועה לא עומדת במבחן הזמן. מתי החלטנו לשתוק כשאנשים מתים? עם ישראל שכח מה זה להיות פליטים. פאסט פורוד ל-2017, יש מדינה משגשגת, מובילה חזקה, אבל מה? אין חוקה שבחוק הגונה, לכן כל ממשלה עושה שכונה על חלשים, לא מגנה. בארץ נמצאים היום 40,000 אנשים מסתננים, מבקשי מקלט, לכל אחד יש מונחים, מרוכזים בשכונות עוני כדי לעשות הפרד ומשול, משסים קהילות חלשות, או בזו לא צריך גאון גדול כדי להבין שזו מדיניות מכוונת, כשרק 1% מבקשות מעמד פליט המדינה מקבלת, לעומת העולם בו זה יותר קרוב ל-50 או 80. אולי גבאי צודק ששכחנו מה זה להיות יהודים, סרטן בגב האומה, צבע שחור לא נעים בעיניים, הגזענות של נבחרי ציבור צועקת לשמיים. ואולי זה לא כל כך מפתיע שזאת הדינמיקה, כששנים מוכרים נשק לרודנים באפריקה, וזה כולל, אם תהיתם, גם את דרום סודן. אז זו באמת הפתעה שהם בורחים לכאן, מתדלקים מלחמות ומגרשים פליטים. כל עוד זה מגלגל לנו כסף לכיסים, כבר אין בושה, לעבר אין כבוד, אז אין עוד משמעות ללעולם לא עוד. הסודנים הם סרטן בגוף שלנו. לעולם לא עוד, זה עוד לא כאן. השבועה לא עומדת במבחן הזמן. מתי החלטנו לשתוק כשאנשים מתים? עם ישראל שכח מה זה להיות פליטים. לעולם לא עוד, זה עוד לא כאן. השבועה לא עומדת במבחן הזמן. מתי החלטנו לשתוק כשאנשים מתים? עם ישראל שכח מה זה להיות פליטים. עכשיו, אני לא מומחה גדול ואין לי פתרון, לא יודע מה צריך לקרות או מה נכון, רק מרגיש בקישקה שאיבדנו את הכיוון. קראו לזה מצפון או להיות בן אדם הגון. המצוקה של תושבי דרום תל אביב היא אמיתית, כבר שנים שממשלות ישראל לא שמות עליהם שיט, אז זה לא מפתיע שהם יתמלאו בכעס ושנאה כלפי ציבור שמהווה המטרה הכי קלה. גונבים לנו עבודות, חוזרים וטוענים, אבל בענף החקלאות מביאים עובדים זרים, ואל תדאגו, יש מי שגורפים על זה רווחים. חברות כוח אדם וחברי כנסת מסוימים הם לא באמת פליטים, שקרנים כולם, אבל אריתראים וסודנים מוכרים כפליטים בשאר העולם. הם יהיו בטוחים ברואנדה בשלל סיסמאות, כשעדויות מראות ששם לא יהיו להם זכויות בסיסיות. אז אולי כעם שחוות פליטות אצלו חקוקה צריך להתנגד מוסרית לחקיקה שקובעת שחיי מבקשי מקלט לא שווים יריקה, כדי לקדם עם עוד רודן עוד איזה עסקה. אפשר להחליט לבחון יותר בקשות, אפשר לשכן פליטים לא רק בשכונות קשות. בענף החקלאות חסרות ידיים עובדות, אז שלא יזיינו את השכל שאין פתרונות. חוק המסתננים שעבר הוא פשוט ביזיון, וצריך לא להניח לאף אחד פה לישון. אז מה הרגה בה גברת רגי? והנה שיעור יסודי, לא נשכח ולא נסלח, זה עניין הדדי. גם מנחם בגין הורה לקלוט פליטים באופן מיידי, ואהבת את הגר כי גרים הייתם, זה להיות יהודי. אנחנו יודעים מה זה להיות מגורשים בלי כלום בידיים, אז מי שיהודי צריך לקום על הרגליים. לעולם לא עוד, אז זה הזמן, עכשיו השבועה עומדת במבחן. לא נשתוק, נתנגד, נילחם, לא נסכים, עם ישראל צריך לבחור לעמוד לצד פליטים.